תן לי פאדי הזה, בבקשה. בלילות הקרים הוא מעונן לתוך המצעים הצבעוניים, הוא מעונן עליהם בווידאו, יש לו ערימה ענקית של קסטות כחולות מסודות לפי קטגוריות, דמות בכחול, מתח בכחול, עלילות בדיוני, בחורות עם גוף מהחלומות, הן גדולות ושופעות, במיוחד זאת אסייתית, עם הקעקוע הקטן של הלב על הישבן. היא נמצאת אצלו כבר שנה, ועדיין כל כך נחשקת, כל כך מפתה. הוא אוהב כשהיא מחייכת את החיוך המתוק שלה, כשההוא עם הגוף המרובע מטלטל אותה ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה, וכשהיא גונחת ככה בשקט, הם גומרים ביחד, הוא והיא, כשהמוזיקה מטפסת למעלה למעלה, הוא מתפוצצת לא באוזניים, הוא מנשק לה ככה עם היד באוויר, היא מחזירה לו בחיוך, מדביקה את השפתיים האדומות שלה למסך, ואז כבר מגיע הקטע עם הסוס. הוא מחבר את הטלוויזיה ואת הווידאו. האסייתית הקטנה עם הקעקוע של הלב על הישבן, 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 הלב